ארורה תהיה האדמה בעבורך. איך זה ייתכן? הקדוש ברוך הוא מעניש את האדמה לחינם. האדם חטא, אשתו, הנחש, אין בעיה, כולם קיבלו את העונש שלהם. איך האדמה קשורה? פתאום ארורה תהיה האדמה בעבורך. מה התשובה? התשובה היא, האדמה באמת כן עשתה עבירה. איזה עבירה? כשהקדוש ברוך הוא ביקש ממנה, תוצא הארץ, עץ פרי עושה פרי. מה עשתה האדמה? היא הציעה עץ עושה פרי, אבל העץ עצמו לא פרי. למה? היא אמרה, אם העץ עצמו יהיה פרי, הגזע, אנשים יאכלו את הגזע ולא יישאר עץ, אז אני אהיה חכמה. יעשה מעבר למה שהשם ביקש, ויוציא רק פרי מהעץ, אבל העץ עצמו לא יהיה פרי, ככה יישארו העצים. לכן היא עברה על דיבור השם, והקדוש ברוך הוא כביכול חיכה לה בסיבוב. ברגע שהגיע הרגע הנכון לקבל עונש, היא קיבלה את העונש שלה גם, שהיא נהייתה ארורה האדמה תהיה בעבורך. אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר. לא לשכוח, צטרף לערוץ.